מרוץ אייל הוא התחיל לאחר שנפטר אייל בני מדום לב, וכיוון שאייל היה רץ רוב שנותיו, חשבנו להנציח אותו במקומות האלה שהוא רץ. הוא רץ בשבילים האלה בשדות, והיום המרוצים עוברים בשבילים שהוא רץ. ההנצחה הכי חיה, עם אנשים שמחים, אנשים שרצים, וזה לזכרו. אנחנו היום במרוץ אייל ה-13 ברמת השרון. זה חולצת הפזם, כבר אני חושב שזה מרוץ שביעי רצוף שאנחנו מגיעים למרוץ המושקע הזה. אנחנו בקבוצה של טריאתלטים, ואנחנו באנו למרוץ הזה, וכל הקבוצה נמצאת. למה עושים את זה? זה סוג של אורח חיים, אנחנו כבר די מכורים לעניין הזה. אין זמן יותר טוב משבת בבוקר לבוא ולרוץ כל הקבוצה ביחד. תראה איזה אווירה, תראה איזה יופי, תראה כמה אנשים. אני רץ לא רק היום, כל מרוץ ובכל מקום. זה ההובי שלי. Run for fun. מרוץ שמושך את כל הרצים בארץ, גם את הרצים הבכירים, גם את הרצים העממיים, וזה חגיגה כל שנה. 15 קילומטר של מרוץ אייל. מרוץ ותיק, איכותי. יש כאן עוד מקצים של 5 קילומטרים תחרותי ועממי וגם 2 קילומטרים תחרותי ועממי. התחלנו עם משהו מאוד קטן, משהו של 500-800 איש. כל שנה הרצים באים ומביאים איתם עוד משתתפים. כל הכבוד! זה ריצה בחול, תובעני, זה לא המסלול שאני רגילה, אבל תמיד החוכמה בריצה זה למתוח את הגבולות שלך. תסתכלו על זה, תראו את החיבור הזה, מה שאני רוצה להדגיש. אני כבר רץ עם עיוורים בערך 15 שנה, והרצועה הזאת זה קשר פיזי בין שני אנשים, אבל בעיקר זה קשר מנטלי. אתה סופג את האווירה, אתה סופג את האווירה, את הריח, את הקולות, אתה חי את זה, אתה נושם את זה, מכל הבחינות. ריצה מעצימה, נקודה. זה עושה, זה ממכר גם, ריצות המרחקים ארוכים ממכרת, נקודה. עם כל קושי זה אתגר, החיים יפים יותר. אין כמו לרוץ מרוץ חברים, ושכולם רצים ביחד, ושיש מטרה נעלה, זה הכי חשוב. מה יש, אבל היה כיף! כיף! כמה כיף? מאוד כיף! העיקר שהוא לא הפסיק, כל הכבוד, אחלה אירוע, אחלה אווירה, ככה צריך. באמת, מרוץ הכי טוב שיש במדינת ישראל. באנו, נהנינו, היה תענוג. בעיניי הדבר הכי משמעותי השנה, עם כל הכבוד לרצים התחרותיים וזה, זה הנושא של ההשתתפות של הילדים. וזה אומר שאנחנו מחנכים את הדור הבא לאורח חיים נכון, אורח חיים בריא. זהבה שמואלי, באמת כל הכבוד לך, שר כוח, את באמת אישה חזקה. זה ממלא אותנו מחדש כל פעם, שזה מדהים. זה קטע שאי אפשר להסביר, זאת האנרגיה החיה, זאת ההנצחה האמיתית בעצם, ואנשים שבאים ומחבקים אותנו כל הזמן.